הגענו כאן לספיר, שהיישוב שנמצא כאן, זה יישוב קהילתי. היישוב הזה קראו על שמי? פנחס ספיר. לא אחר, בדיוק, פנחס ספיר. יישוב ספיר הוא בעצם יישוב שהוקם כמרכז קהילתי לתת שירותים לכל תושבי הבקעה. הוא קם יחסית מאוחר, כן? כן, אחרי שהיישובים החקלאיים היו קיימים, היה צורך במרכז מסחרי, החליטו להקים פה את היישוב הקהילתי, וכשהקימו את היישוב, אז תוך כדי בנייה חשפו מי תהום. ולא ידעו מה לעשות עם המי תהום האלה, אז אמרו נעשה פארק. והפארק שחפתו בכניסה מצד ימין, זה יגמו את כל המי תהום לבריכה. יש אגם. יש שם אגם. יש שם ממש אגם של מי תהום, לא מים מתוקים דרך אגב, לא שותים אותם, הם מים מליחים, אבל נמצאים בתוך מרכז ספיר, ובאמת הפכו לאטרקציה תיירותית. אבל במקום עצמו זה בעיקר בעלי מקצועות חופשיים שנותנים שירותים לכל התושבים. למשל, יש לך בתי קירור, אתה צריך טכנאי שיתקן את הבתי קירור. הוא יגור לך שם. אנשי מחקר למשל, כן, שלא צריכים את החוות החקליות לידם, גרים פה. המפורסם שבתושבים של ספיר שמאנשי המחקר, עונה לשם גיורא אילני, הוא כבר לא בחיים. של הנמרים. בדיוק. כן. גיורא אילני הוא חקר את הנמרים של הנגב של מדבר יהודה. הוא דרך אגב חקר אותם בצורה כיום קצת אגרסיבית, אני רך איתו, כן? אבל למשל הוא החליט... הוא גידל בבית שלו. הוא המליט את שני הגורים, והוא החליט ששני הגורים לא ישרדו, ואז הוא לקח גור אחד ואמר, אני גדל אותו בבית. לגור קראו אתר דרך אגב. הוא גידל אותו פה, בספיר, שנערכים למסעון קטן, טיול שבערך 17 פלוס מינוס קילומטר, אז קודם כל הולכים איזה 500 מטר מהר, ואז בודקים... בשביל להתחמם. כמה עליים בסדר, זוכרים שזה גם בשביל ישראל, זה לא רק איזה סיפור שאני מספר לחברים, אני עושה את בשביל ישראל, זה גם קצת כל בשרירים, וקצת פה, אז ככה תתארגנו על החגורות, על הנעלם, על כל מה שצריך, כי פה בעצם באופן רשמי אנחנו מתחילים את השנה החמישית. תשימו לו למילים הנהדרות. בקת מזובי. זה ליאור יעיני שם. אנחנו נגיד עם האספל. כן. הערים המקומטות. זה אבא של שירן, לא? כן. אני כבוד עוד יום מכבי תל אביב שמתי את זה. שיר נהדר. ומתחילים לנושא, גם לפי את המסלול שלנו באזור של ספיר. היום בכלל זה יום שלא נחשב יום קשה, הוא יום שאנחנו הולכים על דרך ג'יפים, כל היום למעשה, כן, דרך ג'יפים, היא מאוד נוחה להליכה. איפה הג'יפים? שאלה טובה. והיא הולכת על מה שאנחנו קוראים רמת צופר, ובהמשך שלוחת עומר. אז רמת צופר, שלוחת עומר זה אזור שהוא גבעי, אין שם עליות תלולות, אין שם ירידות תלולות, אולי משהו נקודתי קטן. אין אל תפסו אותי על המילה, אבל בגדול זה קטע שהוא מאוד נוח, שהולך ומשקיף על הערבה, עד שאנחנו מגיעים למעשה מספיר דרך צופר, עוברים ליד צופר לתחנת דרכים נבטית מרתקת בצורה בלתי רגילה, מויית עווד, שם נעשה גם את ארוחת הצורה ונשמע את הסיפור של המקום, שם גם אנחנו נשאל את עצמנו איך המקום הזה קשור לקלוד ללוש. או, הלו. או, ללה. יש הרבה דברים מעניינים באמת בקטע הזה, זה דרך שנקראת ציר המעיינות, נדבר על זה בהמשך כמה זה ציר המעיינות. כשאתה הולך, אתה הולך לאורך ציר המעיינות. אבל טוב לדעת על החוק החדש הזה. מה כתוב, דוב? שובב צופר. אז קודם כל רינה הלכה לקטוף פרחים, והחרידה מרבצה, בעל חיים שבשנים האחרונות רואים אותו פחות ופחות, וזה בעל חיים שאני מאוד מאוד אוהב, וזה נקרא בשם ארנבת. פה מאחורי הגבעה ארנבת. אז אתם יודעים שרוב האנשים בישראל, כולל הרב שח, פשוט טסה לידי. כן, אז תשמעו, ארנבות זה קטע לא פשוט, בגלל שארנבת היא מטבעה חיה מאוד חששנית. היא עובדת הרבה מאוד על הסוואה, בעיקר במדבר. אנחנו מכירים ארנבות, זה נקרא ארנבת השדה, אנחנו מכירים ארנבות בישראל במדבר, הן קצת יותר גדולות, ואנחנו מכירים את הארנבות בפרדסים במרכז הארץ, השרון, מקומות כאלה שם גם כן, והיו שם הרבה יותר ארנבות, גם כאן וגם באזור השרון. מה קרה לארנבות האלה? אכלו אותם. דרך אגב, ציידים בישראל לא מותר להם לצוד כל דבר. שני הדברים שציידים בישראל הכי צדים, חוגלות וארנבות, כן? אז אבל אין יותר מדי צעדים בישראל, אבל בגדול מה שקרה, שהארנבות התחילו להתמעט עם התגברות העסקתם של פועלים תאילנדים.
הפועלים התאילנדים הם אוכלים כמעט כל מה שזז, כן? אני לא אפרט כאילו, באמת שהם כל מיני דברים שהם אוכלים. הם יודעים לעשות במלכודות חוט כאלה, שארנבת מכניסה את הרגל ונתפסת במלכודות חוט, ואז הם פשוט עושים ארוחת ערב מאוד נחמדה. אז הם למדו מהר מאוד שחתולים וכלבים דיר בעלק, גם זה היה בהתחלה, ואז הם התחילו לצוד כל מה שמסתובב בשטח, שזה בעיקר קטנים, חוגלות, ציפורים, ארנבות, דברים מהסוג הזה, והם התחילו מאוד להתמעט. וכל העולם מתבלבל בין הארנבת, כולל הרב שח, בין הארנבת לשפן. לארנבת יש אוזניים ארוכות. דרך אגב, יש לנו שפנים במסלול. בחלק האחרון של היום, באזור של ליד צוקים, יש מצב שאנחנו נראה שפני סלע. שפני סלע התפשטו בכל הארץ. הנה, אתם רואים, זה השפן סלע. זה שפני סלע. רואים? כן. שפן סלע, משפחה, רואים אותה פה למטה? משפחה של שפני סלע, אוזניים קטנות. אז זאת הארנבת שראינו כאן. ללמדכם שאתה הולך פה במדבר ואתה מסתכל ככה מכל הכיוונים, אתה לא רואה יותר מדי פעילות. אבל הנה פה קופץ לי ארנבת. אני הלכתי על הדרך ופתאום גיליתי את הדבר הזה. על עם הדרך. תסתכלו את הדבר הזה. זה מלאכת הטבע מה שנקרא. כן, זה סוג של צירה חופרת כזאת, כן, שהיא יודעת לייצר לעצמה, היא מביאה נוזלים, היא מייצרת בוץ, שבתוך הבוץ הזה היא עושה תאים תאים, ובתוך התאים האלה היא מטילה את הביצים, ומתוך הביצים יוצאים זחלים והופכים להיות צרעות. והוא איזה פלא, באחד מהתאים נשאר כאן זחל של צירה. פלחית, פלחית עם הפלח. מילה בצירת הפלח, אבל זה באמת דבר אחד. אז אתה רואה, המדבר כאן הוא באמת מטעה, בעיקר בלילה הוא מתעורר לחיים, אבל אפשר גם לראות דברים מאוד נחמדים במהלך היום. כי מה שקורה בארץ ישראל, אנחנו נמצאים פה בדיוק על קו תפר בין הלוח הערבי, שיושב שם, ואנחנו נמצאים על הלוח האפריקאי. אנחנו אפריקאים לצורך העניין הגיאולוגי. ומה שקורה, הלוח הערבי הוא זז בממוצע דרך אגב, כל שנה סנטימטר. זה לא אומר שכל שנה הוא זז סנטימטר, זה בממוצע. כי לפעמים יש רעידת אדמה, הוא זז 3 סנטימטר, ולפעמים יש שנתיים שלוש, הוא לא זז בכלל. סנטימטר. כל שנה הוא זז ככה לאט לאט לאט, הוא נמצא פה כבר מיליוני שנה שבר, הוא לאט לאט נפתח, הוא עולה למעלה. דרך אגב, שניהם זזים, אבל הערבים זזים יותר מהר מאפריקאים. הוא זז מהר והוא נפתח לאט לאט, הוא יוצר שורה של שברים. לא שבר אחד, כמו שהרבה חושבים, מטורקיה עד לאפריקה, אלא שורה של שברים. ותראו איך זה קורה בארץ. כשיש שבר מקביל אחד לשני, אני מתחיל להזיז את הצד הערבי יותר צפונה, ותראו מה קורה. אתם רואים מה קורה? במקום שיש שברים מקבילים, כן, במקום שיש שברים מקבילים, כאילו כל החתיכה שהייתה בפנים, אין מה שיחזיק אותה, והיא נופלת למטה. צונחת. יורדת כמה מאות מטרים למטה, וקוראים לזה בשפה המקצועית גראבן. איך? גראבן. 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 אוקיי. אורס זה הדבר השני. גראבן, גראבן. עכשיו, מה זה גראבן? מישהו יודע גרמנית? מה זה גראבן? גראבן זה... גרב. זה גרב. קבר, קבר, גרב. מפה במילה גראבן גרב, כי זה קבר, כי זה נראה בצורה של קבר. אך סמלי הוא שבתוך הקבר העמוק הזה נמצא ים המוות. כן, ככה משחק מילים. גם בצפון, הכינרת היא שקעה למטה, אבל היא פחות מאשר ים המלח. אתם מכירים את המצוקים, למשל בכינרת, הקו שבר של המצוק המערבי, איך קוראים לו? בכינרת? מה זה? ארבל. ארבל. ובצד השני? הרמה. הרמה, גולן, מצוקי עין גב, מצוקי האון. אותו דבר בים המלח, יש לנו את מצוק ההעתקים, וככה אתם יכולים לראות את השבר הסור-אפריקאי, שהוא תופעה גיאולוגית מדהימה. אם אתה אומר שזה זז 3 סנטימטר, זה זז ככה, או שזה גם לגובה? לא, לא, זה זז, קוראים לזה שבר אופקי. הם זזים ככה. עכשיו, הם גם קצת נסגרים. אז מה שקורה, השכבות האלה עולות על השכבות האלה ויוצרות הר גבוה, שקוראים לו החרמון. החרמון זה בגלל הקטע הזה. עכשיו, שתבינו, כל מה שתשומעים רעידות האדמה שיש בעולם, בגלל הסיפור הזה של הלוחות האלה שזזים. למשל, הלוח של אפריקה, אמרתי לכם שהוא גם זז צפונה, הוא נתקע בלוח של אירופה. ואז כשהוא נתקע בלוח של אירופה, הוא מתחיל להתרומם. ומה יוצר לנו? איזה רכס? האלפים. את האלפים, זה בדיוק הסיבה של האלפים. ובמקום של החתך הזה, יש מלא רעידות אדמה, הרגש הורסת פומפי, רעידות אדמה בטורקיה וביוון. זה בדיוק על הקטע הזה. אותו דבר גם דרך אגב בהודו. הגוש של הודו ניתק מאפריקה, זז על גבי פלטה,
ונתקע בגוש של אסיה, והתחיל לדחוף אותו, ומה יצר לנו? את הימלאיה, את האברסט. אז כל הדברים האלה, הם משפיעים אלינו, בגלל ששבר כזה ענק שמגיע לנו מדרום לצפון, הוא הופך להיות מסדרון, ובמסדרון הזה אנשים, פרה-היסטוריה, בעלי חיים, מה שאתם לא רוצים, הפכו את המקום הזה לא מאוד משמעותי, ולגבול מאוד הגיוני בינינו לבין מה שנמצא בצד השני. אז זה ככה מילה אחת על הרכס. מה שקרה באזור הזה, החוצים בתוך הקטע של הערבה, יש לי פה מגוון תמונות וציורים, הנה תסתכלו, לחבר את עצמכם לפעמים הקודמות. רואים אל הרכסים שדיברנו עליהם. האצבעות. רכס מחמל, האצבעות, מכתש רמון, רכס חצר, יש כאלה שעושים את זה עם האצבע וכאן, רכס חתירה, רכס חלוקים שעוד אין שם מכתש, כן? ובאזור הזה אנחנו נמצאים למעשה בצופר וברמת עומר, כאן. אנחנו מטלים באזור הזה ובשבוע הבא, אנחנו, בפעם הבאה נטל באזור הזה. ואחרי זה צריך לחזור חזרה למעלה. אז זה ככה ציור שמראה את הדבר עצמו. אתם רוצים לראות את זה בצורה של חתך מצד אחד לצד השני, אז במקרה הביאו אותי מן החתך הזה, ואתם יכולים לבוא ולראות. אתם יכולים לבוא ולראות שיש לנו כאן את הערבה, כן? משני הצידי הערבה יש סלע, סלע גיר, סלע גיר קשה, זה הסלע שאתם רואים שם, כן? ולפעמים, הסלע הזה, כשהוא נסחף, אז הוא יצר את המצוק הזה. אבל בגלל שהוא קשה למעלה, פה למטה תראו מה קרה. הוא סחף את כל החלק הרך שמתחת, והשאיר את הקליפה הקשה של הסלע הגיר האורקני למעלה. ולאורך הטיול אתם תלכו ותראו כאלה גבעות נחמדות, אז תדעו, זה פשוט נקרא גבעות משאר. כי הם ישארו בניגוד לדבר ההוא, שכל פעם זה הגיע עד לפה, זה כיסת הכל, זה התכסח בגלל סחה, בגלל דברים אחרים, וזה מה שנשאר. אז זה ככה מראה לנו על הסיפור של הקטע הגיאולוגי. שהוא עדה? כן, עתד. זה עתד? עתד בעצמך. זה נקרא פורסקלי השבירה. זה, אתה לוקח את העלים שלהם מאוד מאוד דביקים ואתה מעניק לך דרגה של רב סרן, אני במקרה רב סרן, זה גם נכון, וזה לא יוצא, זה נדבק. וואלה. זה נקרא פורסקלי השבירה בגלל שמי שמצא אותה זה בוטנאי בשם פורסקל. אז לכן צרפתי. קוראים לו מאוד צרפתי, והיא מאוד מחוספסת בדביקה. יפה. תראו איזה סלעים יפים יש פה. כן, איזה סלעים ענקים, אה? כן. בולדרים ענקים. זה לא בטוח שהוא יידרדר, יכול להיות שהוא שפשוט נאכל כל מה שמסביבו. זה כאילו פרצוף של בן אדם עם שיער כזה. הנה זה אף, ושם זה הפה. כן. זה מה שיראה שם בזה. יותר של איזה חיה. של חיה, כן, דווקא של חיה. כאילו עם פה פתוח. כן, נכון. אתם רואים שירד פה גשם לא מזמן. נראה לי היום בבוקר או אתמול. אני מסתכל כל הזמן על השמיים ואני רואה את העננים האלה, ואני אומר לעצמי, רבה, כשכבר יגיעו לשמש, הם יגיעו, כי גם השמש הולכת לכיוון שלהם. אז מתי שהם ייפגשו, אבל זה ממש קלאסי לראות מה זה מדבר בצל גשם. למרות שהנגב הוא לא מדבר בצל גשם. הנגב הוא מדבר בגלל שהוא חלק מרצועת המדבריות העולמית. של סהרה, של המדברים, מדבר טקסס, גובי, כל מיני כאלה. הערבי. המדבר הערבי. אבל עדיין גם פה יש את האפקט. כשאתה רואה את העננים נמצאים שם למעלה באזור של מצפה רמון, ובאזור של באמת מערבית לנו, והעננים מגיעים כאן לאזור של הערבה, ומה שקורה להם כאן הם מתחממים. וכשהם מתחממים הם מתרחבים. וכשהם מתרחבים כמו כל גוף חם מתרחב, אז היכולת שלהם להכיל עדים יותר גדולה, ולכן אתה פחות רואה את זה כענן. כי כאילו כל הרסיסים ככה מתרחבים, והעננים לא תופסים. אבל לא להישבר, חבר'ה, בשעות היותר מאוחרות, ששם נצטרך יותר את הצל, כי כרגע אנחנו הולכים על העדים של הבוקר ושל הנסיעה הארוכה, והולכים מהר דרך אגב, אנחנו הולכים בקצב ממש טוב, אז הנה אנחנו מגיעים לאזור של העננים. נראה שירד פה גשם לא מזמן. ירד פה גשם, כנראה כבר אתמול. הלילה גם, הלילה. יכול להיות שהלילה, ותשימו לב שאנחנו הולכים על הדרך
היא נראית כאילו עם קיצונים כאלה, כל הדרך, תקמין נקודות, נקודות, נקודות. זה הגשם. כן. הגשם שיורד על הדרך, הוא ממש עושה טיפות טיפות כאלה, וזה ממש יפה לראות את התוואי של הגשם על הדרך עצמה. אז זה גם כדבר שמאוד יפה לראות. אנחנו מתקרבים יפה דרומה, ומגיעים לישן מול חדש. אז אני דווקא אתחיל בחדש. והחדש זה הלולים שאתם רואים כאן, לולים של תרנגולים של שפעם אחרונה שהייתי לא ראיתי פה תרנגול אחד, כן? זה הודו היה פה, הודים, נכון? הודים, הודים, כן, אתה מכיר את ההוא שנסע, המושבניק מצופר שנסע להודו, וכשהוא חזר שאלו אותו, איך היה טיול בהודו? אז הוא אומר, משעמם, כמו במושב, כל בוקר קמים, אוספים את ההודים המתים. כן, אז פה אספו את ההודים המתים, הלולים התרוקנו. אבל מה שעשו כאן, עוד בתקופה שההודים היו, החליטו גם לנצל את המקום בשביל להרים כאן פאנלים סולאריים. ותוכלו לראות שעל כל הגגות של ההודים יש לנו ממש משטחים סולאריים נהדרים, שבאמת נועדו להפיק אנרגיה סולארית, שזה שוס בכל הארץ. כאן יש את הסיפור המדהים של יהודי בשם שמחה פרלמוטר. שמחה פרלמוטר הוא יהודי מבוסטון, עורך דין שגר, התחתן בארצות הברית עם אישה יהודיה בשם יהודית, כן? ויום אחד הוא חלם חלום בלילה שהוא פוגש את המשיח בנגב בישראל. והוא בעקבות החלום הזה החליט לעשות מעשה, הוא עלה לישראל, הוא גם התקרב מאוד לנצרות ונהיה יהודי משיחי, התחתן עם נוצריה בשם רחל, כן? והצליח לשכנע כמה משפחות להגיע איתו לארץ, והם יום אחד לקחו אונייה, ויום בעיר אחד בשנות ה-60 הם צנחו בנמל אשדוד, שכבר היה קיים. עכשיו היו שם, הוא דרך אגב, אני יצא לי לראות אותו פעם אחת, כן, מספר הייתי בסביב שנת 2000, הנשים שלו היו גבוהות, הוא היה כזה איש קטן כזה עם זקן, נורא מצחיק לראות אותו קטן הולך ליד שתי נשים גבוהות, הוא ירד וחיפש מסית שתיקח אותם לנגב. כולם הסתכלו עליו, כאילו הוא משוגע, אף אחד לא רוצה לקחת אותו. בסוף הזה נהג מסית התפתה כשהוא ראה את הצרור של הרקרקים. אמר, טוב, אני יאללה, לקח אותך. ונסעו לערבה. נסעו. אף אחד לא יודע בדיוק למה, אבל המסע הזה מסתיים כאן ולא בעירובות. אוקיי. כאן הייתה כאן מקום שנקרא באר צופר. כן, הייתה פה נקודה של הצבא, כן, שישבה די קרוב לכביש הערבה. נכנסה פה פנימה, והבן אדם הזה הגיע לכאן ואמר, כן, זה המקום שראיתי בחלום שלי, פה אני בונה את ביתי ומחפש את המשיח. ילדים, היו לו איזה 8 ילדים, הקים פה את המקום עצמו, התחיל לגור כאן, והפך לו את אטרקציה. כל אחד שרד לילה, אתה אומר, בוא נראה מי זה שמחה פרלמוטר הזה. השחרות עזרה לו בהתחלה. הקימו את המבנים האלה, חיו פה, בין השאר בעיקר מלתת שירותים לחיילים ולעוברי אורח, לא היה פה חקלאות, לא היה פה כלום, בן אדם חזוי לחלוטין. כן, והוא הקים את המבנים האלה, זה המבנים האלה ששמחה פרלמוטר, כן? באותו מקום, עיר אובות, דרך אגב, היה הבסיס של צה"ל של הערבה. בסיס הערבה היה בכלל בעיר אובות. עד שהוא באמת עזב, עבר למקום שלו ליד ספיר, ואותו שמחה פרלמוטר החליט שהוא רוצה לעבור מכאן למקום יותר מרכזי, הוא ביקש לעבור לעיר אובות וקיבל אישור. כשהוא הגיע לעיר אובות, מהר מאוד הסתכסך עם הסוכנות מסיבות שונות, והסוכנות הסירה את חסותה ממנו, עד אז עזרו לו. הוא, בלי בושה, כן, חזר קצת ליהדות והלך לחפש ספונסרים במאה שערים. ואת מי הוא מצא? את הסאטמרים. והסאטמרים, חסידות סאטמר, הפכה להיות הספונסר הראשי של אותו פרלמוטר. והם עזרו לו להתבסס בעיר אובות. והוא הקים בעיר אובות את היישוב, טיפח אותו, עוד קבוצות הצטרפו לקבוצה אחת מדנמרק, חרדים ממאה שערים. כן, וזה התפתח בעיר אובות. עכשיו, הילדים שלו לומדו בבית ספר של המועצה. ובן אחד שלו בשם ארי, התגייס לצבא, הוא היה בחן של הצנחנים, ולצערי נפלו גם נהרג בפיגוע שהיה בחדרה, ב-90, באמצע שנות ה-90, היה פיגוע בחדרה, בתקופות של הפיגועים הגדולים, 94, 95, לא בבית, נדע גם בבית תחנה, בתחנת אוטובוס בחדרה, היה שם פיגוע. והוא נהרג, והוא קבור בעיר אובות. בעיר אובות כאלה, שם קבר של, קבר צהלי, הבאתו שם עוד אנשים, אבל זה מקבר, מפריחת קבר צהלי, שאותו שמחה פרלמוטר. מה עם הבנים שלו? הילדים שלו התפזרו בכל הארץ, אשתו היהודיה עזבה אותו ועברה למאה שערים, למרות הוא, כולנו שם הפך להיות יותר ויותר נוצרי. עיר אובות, כיום, עד לא מזמן הייתה אישה שנייה שלו, נוצרייה,
אני חושב שנשאר שם עוד ילד אחד שלו, השאר התעזרו בארץ, והגיעו לשם קבוצות אחרות משיחיות שמחזיקות את המקום, קצת אבנגליסטים, קצת דני אחד ומדנה. כמה גרים שם? כמה היישוב? היישוב עצמו הוא יישוב קטן, יישוב של כמה משפחות, 20-30 אנשים גרים שם, לא יותר. כלומר, אשתו הנוצריה עדיין מתחזקת את המקום? היא מתה, אבל היא תחזקה את המקום, ובשלב מסוים הפכו אותי רבות לאתר תיירותי, שהקבוצה שלו, המשיחית הזאת, עדיין גרה שם ומחזיקה אותו. יש שם שירותים, יש שם שולחנות לאוכל, ליד המקום עצמו הקימו חווה של תנינים, של קרוקודילים. כן, וזה הפך להיות אתר מאוד מעניין, ולאחרונה החליטו להקים שם יישוב של 250 משפחות, מעין יישוב קהילתי כזה. ובסך הכל הקימו כאן את הזהו של שמחה קרן מותר. אמורים להתחיל לבנות את היישוב. כן, כמה מבנים היו פה, שזה רק המבנה הזה? היו פה שלושה מבנים, שאלה, יכול להיות שפה עוד איזה מבנה שנקרא לגר, צריכים לדעת. פה במדבר, שירי הכל, הסחר שאתם רואים כאן. זה הכל היה קונסטרוקציה באמת של המשפחה שהוא גר בו. עכשיו, תנסו לדמיין את אותו יהודי משיחי, הפרל מותר הזה, שגרנו באמת במקום הזה יום ולילה, יום ולילה. זה במידה מסוימת, הזוי כשבן אדם גר בחור הזה. עכשיו, מישהו פעם סיפר לי משפט, מישהו שגר בצופר, אמר לי מה את המשפט הבא. כתבתי, תוקרבתי עוד את המשפט הזה. מעניין איך אתם מתחברים למשפט הזה. והמשפט הזה בא ואומר, כל הזמן הדפים שלי נופלים, לגור בחור זה הדבר הכי משמעותי בחיים. אז זה מה שנקרא באר צופר, זה האזור של צופר עצמה. צופר דרך אגב, מי היה צופר? איפה היה לו מים? היה כאן באר, שהייתה נמצאת יותר לכיוון של הלולים. ברז מטפטף, כך זה מופיע במקורות. אבל היה לו מים טובים? מים טובים? כן, כן. מאיפה בא השם צופר? מהתנ"ך, הוא לא מהחיפה, אז משהו. מאיפה? מהתנ"ך משהו, לא? הזכרת איזה חוטי אחד, אה? חוטי. החיפה הזה. כן, צופר, היו שלושה, אתם כולם מכירים את איוב. הסיפור של איוב ככה קצת מזכיר את תקופתנו, מה שאנחנו עוברים, אז זה באמת קרה במקום שנקרא ארץ עוץ. ויש שם מזהים את ארץ עוץ באזור הזה, סתם, אין לזה שום באמת הסבר הגיוני, אבל החליטו שהאזור הזה זה ארץ עוץ, כי זה קרוב דרך אגב, כי כתוב שזה קרוב ליד אדום. זה איפה שהקוסם נמצא? ארץ עוץ, איפה שהקוסם, ליד ארץ עוץ. עכשיו, הוא כשחטף את כל הטרגדיות ונהרגו לו הילדים והרכוש, וכל האסונות שנפלו עליו, היו שלושה רעים שבאו לנחם אותו. אחד קראו לו צופר הנעמתי, לשני קראו בלדד השוחי, ולשלישי קראו אליפז התימני, החותי. עכשיו, אתם מבינים שפעם לנקודה הזאת, לצוקים במופע הראשונה שלה קראו מחנה בלדד, כן, כאן הקימו צופר ואליפז. מכירים, ואם לא תכירו, אתם תכירו כשנרדת את מעלה מלחה, אנחנו יורדים ישר לתוך, ליד קבוצה אליפז, אליפז התימני בתימנה, אז הם כולם קשורים לתוך האזור הזה. אזור המדברי. דרך אגב, אותו איוב סופו היה טוב מאוד, כמו שאתם יודעים. הוא הצליח, אלוהים החזיר לו בגדול את כל מה שהוא לקח ממנו. אבל ספר מעניין שמדי מדי... זה רומז לעתיד שלנו בעקבות? נשאל, כן. תזכירי, כשנדבר על הדקלים שתכף נגיע אליהם, במה מדובר. אז אנחנו מגיעים אז לאזור התיישבות, ואנחנו מצפים לראות פה דברים שקשורים להתיישבות. אנחנו רואים פה את הלולים, אנחנו רואים פה קידוחי מים. ואנחנו נלך לכיוון תופעה מאוד מוזרה שנמצאת כאן, חורשה של דקלים שהם לא דקל רגיל. שומע? כן. וכלבים. וכלבים, זה לא... יש שם כבשים, אתה רואה? עזים נראה לי. רואים עזים. תראה איזה גדר יש להם פה. אז ככה, עצרנו פה כי באמת אחרי זה השביל יורד לוואדי, ודרך אגב התחנה הבאה כבר תהיה בארוחת הצהריים, היא תהיה כברת דרך. אני מקווה שהענן הזה ימשיך ללוות אותנו, כי זה הבדל אדיר בין הלכת בשמש ללכת בצל ענן. אבל זאת נקודה מאוד יפה שהיא תיעלם לנו בהמשך. קודם כל רואים פה את החורשה של הדקלים, איזה דקל זה? מה?
ברשותכם אני עובר לפה. הדקלים שמציצים, חורשה. דקלנור, אני אוהב. זה וושינגטוניה. דקל וושינגטוניה. חשבתי שזה דקל וקנין. אני שומעת בומים. דקל... מפריע? זה נקרא... הסוף דקל הזה נקרא וושינגטוניה. זה דקל שהגיע לארץ בערך לפני 120 שנה, והוא הגיע ממקסיקו. והוא התגלה כעץ מאוד עמיד, גם כשהוא גדל ונהיה גדול ואתה מעתיק אותו ממקום אחד למקום אחר, הוא נשאר חזק, הוא לא מתייבש, ולכן הוא הפך להיות חביבם של נויניקים, שבאמת היו, הקימו כמה משתלות בארץ, שמשווקים את העץ הזה בעיקר לעיריות, ובכל מיני ערים שמים מה שנקרא שדרות של וושינגטוניות. עכשיו זה מין פולש, ויכול להיות שבגינות שלכם אתם תמצאו הרבה מאוד את ההתחלות של הוושינגטוניה. גם אצלך יש את זה, התחקו כמה שנים, הם הגיעו לגובה מאוד גדול. זה עץ שהפרי, הוא לא עץ שמגדלים אותו לפרי, הוא עץ שמגדלים אותו לנוי. אבל בגלל שזה עץ, הפירות שלו מאוד מתוקים, אז הציפורים בעיקר חוגגות עליו. הפריחה שלו, אני חושבת, הפריחה של דבורי דבש, כן? באמת, כשיש את הפריחה של הדקל וושינגטון המלא מלא אליו. ואתם מכירים אותו מכמה מקומות, מקומות מפורסמים בארץ. הכי מפורסם זה החווה באתלית של אהרונסון. במקווה ישראל. יש כמה מקומות שרואים את הוושינגטונות, אבל הכי מפורסם זה אותם וושינגטונות שאהרון אהרונסון שתל בתקופה הטורקית, כי זה הגיע בארץ פחות או יותר בתקופה ההיא. עכשיו, הוא הגיע לכאן למקום הזה, והוא יושב מאוד חזק. מי שמכיר את חורבת חנות מעל עמק האלה, נכון, שם גם יש שם נחל מתחת לחורבת חנות, ליד מושב מטע, שנקרא נחל זנוע. כן, היינו שם. וליד עין מטע, שביל ישראל עובר שם. כן, על יד... לא יודע אם אתם זוכרים כשעברתם שם, שביל ישראל עברנו, בטח, היינו בחורשה. ראית מטע של דקלים שרופים. כן, במטע, לא, לפני עמק האלה. אתה נכנס פנימה ואתה נראה. כן, במטע. כי זה שרוף, זה נראה נורא היום, זה שורות שורות, זה מושבני כושל ממטע, שנטעת כמשתלה בשביל למכור את זה לאנשים. והייתה לו שריפה במטע, והוא לא טיפל בשריפה, והתחדש ונשרף. שלוש פעמים הייתה לו שם שריפות, הוא התייאש והשאיר את המקום, כי זה נראה כמו איזה אנדרטה, כל הגדמים האלה של הדקלים. עכשיו הייתי שם לאחרונה, לפני שבועיים, ופתאום מתוך הגזעים השרופים האלה, הכל צומח. והייתי שם לפני שבועיים, ישר אצל כולם הייתה קונוטציה של השבת הארורה. שכאילו, זה כמו אנחנו, הדקלים שרופים, אבל תסתכלו למעלה, יש תקווה, אינשאללה שבאמת יעלו. אתם יכולים לבוא ולראות את הוושינגטוניות שכאן, ולא סתם למצוא את ליד המתקן מים. כי המתקן מים הזה הוא באמת מתקן מים, ובערבה, כמו בכל מקום שהוא יבש, הדבר שמשקיעים בו הכי הרבה אנרגיה, זה מים לאורך כל תקופת ההיסטוריה. עכשיו תזכרו, כי האתר הבא שלנו יהיה המוע. מוע עווד, אתר נבטי, כן? אבל הסיפור הזה של מים, הוא מעסיק כל הזמן את כולם, בעיקר במקום שכמות משקעים 40 מילימטר. אי אפשר להשקות כאן במגשמים. את חייב להשקות כאן במים מלאכותיים. ולכן עשו פה שורה של קידוחים לאורך הציר הזה, נקרא גם ציר המעיינות. לא סתם המעיינות פורצים בציר הזה, כי הציר הזה יושב על מי תהום גבוהים. לא סתם אתם רואים מסביבכם המון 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 שיטות, כי השיטה צריכה לשבת על מי תהום גבוהים. בעיקר באפיקי נחלים, ופתור, יש פה כ-70 מכוני שאיבת מים בערבה, ששואבים למעלה מ-40 מיליון קוב מים. ובלי המים האלה, היישובים האלה לא יכולים לשרוד שנייה, כי כל היישובים פה עובדים על חקלאות חורף של ירקות, שצריכים הרבה מאוד השקיה. העגבניות, הפלפלים, אה? התמרים גם צורכים הרבה מים. התמרים צורכים בקיץ 100 ליטר ליום לעץ. אתם יודעים מה זה 100 ליטר ליום לעץ? 100 ליטר בקיץ ליום לעץ. קוב ליום. חצי חבית. קוב. לפי דעתי קוב ליום זה 1,000 ליטר. סליחה, אתה צודק. 1,000 ליטר התכוונתי. קוב ליום זה 1,000 ליטר לכל עץ. תשימו את זה בכל העצים, אתה צודק, ותחשבו כמה מים צריך לתוך האזור הזה. אז באמת... איפה הם מביאים את המים? מהקידוחים של מי התהום. העץ ליד. אבל הקידוחים הם... קודחים במקדחה. מכניסים... אבל הם הגיעו לתהום. אוקיי, אז ככה. רוב המים שהגיעו כאן לתהום זה מגשמים שירדו או יורדים בכל האזור של מצפה רמון, שהוא הרבה יותר עשיר במשקעים. הוא לא מאוד עשיר במשקעים, אבל הוא יותר מכאן. יש כאן גם מה שנקרא מים פוסיליים. מים פוסיליים זה מים שירדו לכאן לפני אלפי שנה ונלכדו מתחת לאדמה.
הם שמה, הם מתוקים, וחיכו לנו שבבוני נשאוב אותם. המים הפוסילים האלה כלואים בתוך האדמה, ולפעמים בתזוזה מסוימת, אתה מכניס לתוכם קידוח, אתה יכול לשאוב מים. אבל איך ידעו מההתחלה שיש המים? עשו בדיקות, אתה מכניס קידוח ניסיון, לוקחת מקדיחה דקה, מכניסה אותה. עכשיו, שתבינו, הקידוחים כשקדחו פה בשנות ה-60 וה-70 היו בעומק של 100 מטר, 200 מטר, זה העומק שלהם, זה לא הרבה. אתה מכניס צ'יק צ'ק לתוך האדמה, זה אדמה צחף, אפשר לקדוח פה בקלות. והגיעו למי תהום ויצרו כאן רשת של מי תהום, רשת של השקיה בלתי רגילה. אבל המקום התפתח, ומגיעים בנים ממשיכים, ורוצים להקים פה עוד חלקות, ולשים יישוב בעירובות, ולהגדיל את העסק עצמו, וגם אזורי חקלאות. ומושב צופה הפך להיות המושב שנקשר לענייני חקלאות בגלל סאגה שהייתה כאן סביב הסכמי השלום ב-1994. כל יישובי הערבה שמו לב שהאדמות הפוריות ורוב המים נמצאים בצד הירדני. למה? בצד הירדני, שקצת אולי מתחילים לראות אותו, הוא הרבה יותר גבוה. הרי אדום הם גבוהים הרבה יותר מהרי הנגב. ולכן העננים שאתם רואים כאן שנעלמים לנו, שם הם מתחילים עוד פעם. יורד הרבה גשם על הרי אדום. אזור מאוד פורה הרי אדום, ושם כמות המים יותר גדולה. אדמות סחף הרבה יותר טובות. הירדנים הרוויחו את האדמות הטובות. אז מה עושים תושבי הערבה? נותנים להם מים. גונבים את הגבול! עזרא אחד מפה סיפר לי יום אחד, כשהוא היה ביעל, הם לקחו גדר שהייתה על הגבול, באו כמה חבר'ה בלילה וזיזו אותה 300 מטר לצד השני. למה? אין כאן נהר טבעי שמסמן את הגבול, כמו שיש לכם בבקעת הירדן. הגבול בינינו לבין ירדן נקבע עוד בימי הבריטים בנחל הערבה. מי שקבע את הגבול בנחל הערבה, בחיים שלו לא היה בנחל הערבה. פקיד בריטי, שהסתכל על המפות וסימן את נחל הערבה. נחל הערבה זה לא נחל עם מפיק אחד, זה נחל ענק, כן, שמזרים מים מפרן בדרום עד לצפון, כן? ובאמת, זה ממש מין ערבה כזאת, זה מין מניפת סחף ענקית שיש בה סחף טוב. אז עכשיו התחילו לאבד את האדמות, גנבו פה שטחים מירדן, שום גדר לא הייתה בערבה. שום גדר בשנות ה-60 וה-70 לא הייתה בערבה. חבר'ה, בשנות ה-60 וה-70 לא הייתה גדר בערבה. אה? שנות ה-80, אבל אני אומר לך, שנות ה-60 וה-70 לא היה. אבל הוא אמר 60-70. אז מה? אבל הוא לא שירת בשנות ה-60. אבל זהו. אוקיי, לא משנה, כן. אבל בגדול, הסיפור הוא באמת... רוצה להגיד שהוא צעיר. שהשטחים שהיו בצד השני, של הערבה בצד הירדני, דרך אגב יכול להיות ששמו גדר, יכול להיות לשאלתך שכן שמו גדר, אבל שמו את הגדר מעבר לשטחים בצורה לא חוקית. אז יכול להיות שהייתה פה גדר צבאית, היא לא הייתה במקום שהגבול סומן בו. וההיקפים של השטחים מעבר לגדר, הם היו בהיקף של 300 קילומטר מרובע. זה המון 300 קילומטר מרובע. עד שבא הסכם השלום. זה המון, זה כמעט שטח של לא יודע, רצועת עזה, חצי, כן? ופשוט גנבו. עכשיו, כשהגיעו הסכמי השלום, ודרך אגב, מי שהגדיל לעשות זה מושב צופר, כי בשטח שלהם הם נכנסו 4 קילומטר לתוך הצד השני. ובאמת נהנו מאחלה, והירדנים העלימו עין, לא אמרו מילה, גם לא נשתובבו בו יותר מדי. ואז ב-94 פרצו הסכמי השלום. מה שקרה, הירדנים באו ואמרו בהסכמי השלום, אנחנו מוכנים להעלים עין מכל הגניבות הקטנות שלכם, לא מצופר, תחזירו. התחיל פה ויכוח מאוד מאוד גדול, והירדנים התעקשו, ואנחנו התעקשנו, בסוף רבין בא וממש שם את כל כובד משקלו להגיע להסדר עם הירדנים, שלא מחזירים את זה לירדנים, אלא מחכירים את זה מהירדנים. 25 שנה. 25 שנה. ובתקופת הקורונה ב-2018, הסתיימו 25 שנה. והפרלמנט הירדני, והיה שם קול מחאה אדיר בירדן, תחזירו את האדמות. ולא הייתה ברירה והחזירו את האדמות. מה שאנשים, החזירו את כל האדמות. הם קיבלו פיצוי, היו שם בערך, אם לא טועה, כ-20 משפחות. אבל לא היו אדמות מעובדות? היו מעובדות, הכל, היו חממות. הקטע הוא שהסכימו הירדנים חצי שנה, היו צריכים להחזיר את זה בנובמבר, הם הסכימו להחזיר את זה במרץ, בשביל שיוכלו לעשות את היבול של החורף, כי הרוב זה חורף. מה שהרבה אנשים לא יודעים, שיש לנו 10 קידוחים בצד הירדני. ו10 קידוחים האלה נשארו ומספקים מים ליישובים הישראלים בערבה. בשטח ירדן. אז מה, אז אנחנו מקבלים... זאת הסיבה. למה?
הם מוכנים, לא הייתה להם גם הרבה ברירות, לתת מים לערבה, ובתמורה לזה הם מקבלים מים מהכינרת. מהכינרת. הם נותנים פה בערך 10 מיליון קוב מים, אם אני לא טועה, הם מקבלים הרבה יותר מאזור של הכינרת לתעלת הרור ולצד הצפוני של ירדן. אבל הסיפור של הקידוחים האלה, מה שקרה... אולי ישכחו את זה. כן, אז מה שקרה אבל... כן, יש פה עשרות קידוחים בצד הזה, ואתם יכולים לבוא לראות כאן מתקן של מקורות, שדרך כלל מה שהוא עושה בעצם, הוא לוקח מים של קידוחים שהם קצת מליחים, והוא מערבב אותם עם מים מתוקים, וייצר כאן ממש מפעל מים, שחלק מהעודפים הוא שופך. אז בדרך ראיתם את הבריכה הקטנה הזאת? כן. שם נשפכים מים עודפים לטובת החיות בטבע. מסתובבים כאן צבעים שבינינו לא צריכים מים, כי צבי יכול לקבל את כל כמות הנוזלים שלו מלאכול תעלים של השיטה, כן? ושוכחים מים לוושינגטוניות, ואז אתם רואים פה חורשה נהדרת, כשיש לו להיכנס אליה, כי תראו את כולה סבך אחד גדול מסביב. אז הנה ככה פינה של מים, ערבה, צופה, וושינגטוניות, זה קצת גיאופוליטי. חברים וחברות, ברוכים למקום שנקרא מועט או מועט עווד. ופה שולה ביקשה שאני אדבר קצת על הנבטים, אז היא בטח תקשיב כי היא ביקשה. כן. ופה בעצם אנחנו נפרדים מהנבטים. הרי הנבטים ליוו אותנו בטיול לאורך כל מיני מקומות, כן, בדרכנו, כשבאמת הסתובבנו באזור של עובדת ובאזור של... חידה, מה התחנה הנבטית הכי קרובה לכאן שהייתם בה? שהיינו בה? שהיינו בה? שהכי קרובה לפה? לכיוון ההוא? תלכו 35 קילומטר פחות או יותר. לא, המצד הזה שואלים אותו... התחלנו שם קטע. גם שם יש, אתה צודק, אבל זה... שואלים מהמחטף למעלה. כן, אז זה גם שם יש את מצד מחמל, אם אני אותו קוראים לו. כן. אבל פה חן סהרונים. זוכרים? שם התחלנו את המסלול, את הטיול של היומיים, את הקמפוס האחרון, התחלנו בחן סהרונים. אז פה אנחנו ניפרד בצער וביגון, בדמעות, מהחבורה המופלאה הזאת, היזמית הזאת, שקוראים לה נבטים, חופרי הבארות, כן? הם הסתובבו באזור הזה ועשו בוכתות של כסף מזה שהם הניעו בסמים ותבלינים, בעיקר בסמים מאזור של תימן, החות'ים חות'ים וערב הסעודי, לנמלים של הים התיכון, בעיקר עזה, אשקלון. כן, ובאמת שם ידעו, זה היה אז ערים מאוד עשירות, ומשם באמת לכל אירופה הדרומית, לאגן הים התיכון, כי מדברים על תקופה של האימפריה הרומית. היה צריך מאוד את כל הקטורת ואת כל הבשמים האלה, כי אתם יודעים שבבתי המקדש שקריבו בעלי חיים, הסרחון היה גדול מאוד. בעלי חיים, שחוטים, קורבנות, עניינים, דם. היית צריך לדחוף לך קצת קטורת טובה לאף. ולכן הדבר הזה שימש לי לאורך כל התקופות, היה דבר מאוד חשוב. במקומות שכבר עוד לא ידעו מה זה סבונים וסניטציה, אז כאן דרכי הבשמים, זה עוד דרך אחת, הובילו מהאזור של הרי אדום, פטרה שאתם מכירים, כמובן על הדרום, על כיוון ערב הסעודי, תימן, החיג'אז, ולאזור של הנגב ומשם לים התיכון. עכשיו, כל אתר, נבטי, חן, לא תחנה נקודתית מקומית שיש שם קצת מים, לא איזה קיוסק על הדרך. חן, תחנת דלק דולר, אורחן מה שנקרא, כמו שדיברנו בבוקר שנסענו על הכביש 90, הוא חייב שיתמלאו בו 4 תנאים לכל אורחן כזה. תנאי אחד, מבצר. מים גם, כי תכף נגיע למים, אני שומר את המים לסוף. התנאי אחד זה מבצר. והנה יש מאחוריכם מבצר שהולך התקופה של הנבטי, אתם הסתובבו פה לפני 2000 שנה, קצת יותר, 2000-2200 שנה, זה מבצר שמתוארך ומצאו פה חרסים ומצאו פה אפילו דקל של שירים של רמת של דקלים שבדקו אותם בדיקה פחמן 14, וזה הסיפור של המצודה, היא נמצאת כאן, היא קצת שולטת על השטח, אין פה רצון לעשות כאן מבצר כמו במצדה או כמו בכוכב הירדן, כי המצב הביטחוני באזור הזה היה מאוד בטוח.
מי הסתובב? כאן רק הנבטים. הם היחידים שידעו להסתדר במדבר, הם ידעו איפה יש מקורות מים. לא הסתובבו פה שבטים בידועים לשדוד אותם. ולכן לא היה צריך פה באמת איזה מבצר גדול, איזה משהו מקומי נקודתי נחמד, שבטח מי שניהל פה את כל הבוכלטריה הזאת, גר פה באחד מהחדרים בפנים, משפחתו, כמה עניינים מנהלתיים. מה שנקרא, הבדואים מורתעים. כן, מורתעים. הבדואים לא הגיעו, מורתעים מהנבטים. אז זה אמרנו דבר אחד מבצר. דבר שני, שצריך להיות במרכיב כזה, זה חן דרכים. חן דרכים שבתוך החן הזה יושבים, מובילי השיירות, ורבותיי פה מתחתנו, בינינו לגבעה הזאת, כשתרדו אחרי זה בשביל, תראו חן. כל הקטע שאתם רואים פה זה חן מסודר, עם חדרים לאורחים, עם מקומות באמת לישון, אפילו יש כאן בית מרחץ בתוך הקטע הזה, תעברו ליד התרשים. ככה יש פה את החן פה למטה, על הבקעה הקטנה בינינו לבין הגבעה ממול. דבר שלישי שצריך במקום כזה, זה בקעה נמוכה, מספיק רחבה להבריך, מלשון להושיב על הברכיים, מאות גמלים. ובכל החנים שאנחנו מכירים, כולל חן סהרונים, וכולל עובדת, כן, וכולל שיבטה, יש אתם רואים בקעה כזאת, נמוכה. עכשיו, גם לא יכול לברוח לפה, לא יכול לברוח לשם, יש לו גבעות, כן? זה מין בקעה, ופה תנסו לדמיין לעצמכם, ממש בחלק הזה אתם רואים כאן, שיירות של גמלים. דרך כלל היום התחיל ויכוח, האם היו מאות גמלים בכל שיירה, או עשרות גמלים. היה קטע לדמיין את זה, שיושבים לכם פה איזה 300 גמלים עם הקולות שלהם, ככה בשיירה זה דבר נהדר. ומצאו כאן מקום של באמת מתאים לגמלים, אז מצאו חן, גמלים מצאו מצודה. הדבר הרביעי שבחן רציני תמיד היה, מקור מים קבוע, לא שמסתמך על גשם, לא בורות מים, או מעיין או באר שמגיע למי תהום. זה ובכן, חן סהרונים, זוכרים את המן הקטן ליד? אין סהרונים. אין עובדת ליד, אין עובדת. יש בארות מים, גם באזורים יותר, באזור של שיבטה. הגיעו לפה ולא מצאו כאן שום מעיין. תסתכלו מסביב, אין שום מעיין לא מצאו כאן. שברו את הראש, פה אני עושה אתנחתה, ומגיע לדמות אחרת, קלוד ללוש. קלוד ללוש, במאי צרפתי, שקרא את הספר האלכימאי, והחליט שהוא עושה סרט, כן, מושפע בהשראת האלכימאי. שקראתם את האלכימאי? כן. אז יש שם קטעים באלכימאי שהולך עם גמל, מדבר איתו, הגמל פה, הגמל שם, יש לו מפתח יחסים עם איזה גמל, זה אומר, אני צריך מקום עם גמלים, לקבל השראה לקראת הסרט, והגיע לכאן. והגיע למקום הזה וראה את הפינה הזאת וסיפרו לו על הקטע של הנבטים. בקיצור, הוא נורא התלהב מהמקום הזה. והוא החליט שעושה כאן מיזם תיירותי. את המיזם התיירותי לא הרשו לו לעשות בתור אתר עתיקות, רשות העתיקות ורט"ג. אז שלחו אותו למקום רחוק, אתם רואים את הדקלים שם? אמרו לו, תגיש תוכניות שם תעשה את זה. אבל כל בנייה שלך היא חייבת להיות כזאת שלא רואים אותה מכאן. עכשיו, תסתכלו, אתם לא רואים את המבנים שיש שם, ותאמינו לי, יש שם מבנים. כן, יש שם ממש כפר נופש שלם, אבל רואים רק את הדקלים שמציצים למעלה. קלוד ללוש הגיע לכאן, גייס משאבים, כנראה גם היה לו קצת כסף. אה? קלוד ללוש, יאללה, שיידר. קלוד ללוש, ואז הוא הביא לפה בנאים ברברים ממרוקו, הוא רצה לבנות כאן מתחם בסגנון מרוקאי, הביא לכאן מכונה, אתה מכניס כאן אבנים מהסביבה לתוך המכונה, והיא מחרבנת לבנים באותה צבע של האבנים שדחפת פנימה. זה מקבצ'ט אותה ועושה קוביות כאלה, ושם ברנש התחיל להתכונן לבנות את העיר תיירות שלו. כל זה היה ב-93, 94, המקום הזה הוכרז על ידי אונסקו כאתר תיירות, כאתר שימור עולמי, בגלל דרכי הבשמים, וב-94 התחילו לחפור כאן, וגילו בריכה השקיה שנמצאת שם במרכז העמק, וקשה לראות אותה מכאן, בריכה גדולה ועמוקה, גילו כאן תעלות השקיה, גילו כאן טרסות, גילו פה אלף ואחד דברים שקשורים למים, ולא מצאו מה, מצאו פה בית בד למטה ועלו אותו למעלה, כי פחדו שגנבו אותו מלמטה, אז הוא נמצא עכשיו בתוך המבנה, בית בד, אז אם יש כאן בית בד, יש כאן זיתים, יש כאן, מה קורה כאן? לא מצאו את המקום של המים, כל זה היה, עד התאריך הימנות 22 באוקטובר 1995. מה קרה ב-22 באוקטובר 1995? בשעה 6:12 דקות בבוקר הייתה רעידת אדמה הכי חזקה שהייתה בישראל ב-1927. רעידת אדמה הזאת המוקד שלה היה בסיני. 7.2 בסולם במגניטיוד של ריכטר. 6:30 בבוקר.
איך זה קשור לבית ספר שדה חצבה? בגלל, זוכרים מה סיפרתי על המבנים של אותו אדריכל? הסדקים. ברעידת האדמה שהייתה באילת, הסדקים בבתים בחצבה נסגרו. וואו. והפסיק להיות אור בסלון של המנהל בית ספר שדה. כי כל הסדקים שלו נסגרו. לא היה יותר אור שם. וכל החבר'ה, כל החבר'ה של הערבה, כשיש רעידות אדמה קטנות יותר, רצים בעיקר לאזור של נחל פרצים, מערת הקמח, כי שם רואים ממש מפולות ורעידות. אף אחד לא בא לפה. מישהו מצופר הגיע לפה כמה ימים אחרי זה, הוא אומר, חבר'ה, כל האזור הזה מוצף במים. הגיעו, הבריכה, אופה, אני לא רואה אותה ועוד בדיוק מכאן, הייתה מלאה במים. והאזור הזה של המוה הפך להיות ב-1995 מיני לונגה לתושבי הערבה, מים מתוקים. עכשיו, השתגעו מאיפה המים האלה מגיעים. באו כמובן לחפש ולבדוק וכו'. מסתבר שהנביאה של המעיין שהייתה פה בתקופה הקדומה הייתה בקרקעית של הבריכת מים. והרעידת אדמה, מה שהיא עשתה, היא פתחה כנראה סתימה מרעידות אדמה קודמות, קוראים לזה גם באר ארטזית, ויש לחץ של מים שהוציא את כל המים לתוך הבריכה הזאת מכיס של מים שהיה בתוך האדמה. והכל העסק הזה התמלא מים, והיה פה נהדר, ובאו לכאן אנשים, והתרחצו ילדים קטנים עם המצופים על הידיים, וכולם מבסוטים וכו'. אממה, שבוע אחרי זה, התפתח פה באזור הזה זן של יתושים, לא ראיתם דבר כזה. זה יתושים שלא משפיע להם שום דבר, הם אוכלים לארוחת בוקר את כל האלטושים, הם לא ישנים לא בלילה ולא ביום, והם הרגו פה את כל מי שהיה פה באזור. קלוד ללוש בא, ראה את כל הבלגן, אמר, חבר'ה, זה גדול עליי, הלך. מה בגלל יתושים? זה בגלל הכל, כנראה בגלל עוד דברים. אבל יש לו סיפור, בוא נגיד ככה, אני מניח עוד דברים. אבל הוא התחיל שם כבר את הקטע של הבנייה, כן? וסיסו ושמחו, אז באו מלא אנשים בארץ לראות את המקום הזה. אני הייתי בו פעם אחת בתקופה הזאת. הדרך ג'יפים עוברת כאן, אתם רואים? אז הם נכנסו, כל זה היה מוצף. אז החבר'ה האלו עוברים עם הג'יפים, הם היו שוקעים. אתם יודעים, כשג'יפ שוקע, מיד בא ג'יפ גברתן, להוציא אותו מהשקיעה. שוקע גם כן. ושוקע קו, אז פה מעבר לגבעה, תושבי הערבה הביאו, הקימו, הביאו קננות וג'יפים מיוחדים, ועשו בוכתות של כסף, רק לחלץ כל את הג'יפים ששקעו, 400 שקל חילוץ. וקיצור, סיסו ושמחו. אחרי כמה חודשים, המעיין נגמר, כי זה לא היה חדירה למי תאום שזורמים באופן קבוע. והכל פה התייבש, והכל הלך פייפן, הלכו הג'יפי, דרך אגב הרשות צללה דרך עוקפת, כי דרך הבשמים עוברת כאן, ונגמר הסיפור של קלוד ללוש, ונגמר הסיפור של הלונגל של הערבה, אבל זה נשאר. ושמה החליטו, באו חבר'ה והקימו שם איזה כפר נופש, של כל מיני, איך נקרא לזה, תרבות מדבר, לעשות מדיטציה, לעשות סדנות בודהיזם, כי אתם יודעים שהבודהיזם, בין השאר, המקורות פנימיים פה בקבוצה, ואני לא אגיד מי, הדליפו לי, שבבודהיזם הקטע הוא זה שיש כל מיני שלבים, השלב הראשון זה שאתה סובל, והשלב השני שיש רפואה לסבל, על ידי זה, שאתה משנה את כל המיינדסט שלך, את כל המחשבות שלך, כי הסבל נמצא בחשך בראש. תראה פחות טלוויזיה, פחות תסבול וכו'. עושים שם סדנות ויפאסנה, וסדנות מדיטציה, וסדנות חיבוק, וסדנות נישוק, לא יודע מה. אנשים יש שם הרבה מאוד טבעונים עושים סדנות שלהם, והטבעונים הם אנשים קשים, כי הם לא אוכלים בשר, אז זה נורא קשה להם. יסלחו לטבעונים, אז הם עצבנים ורעבים כל היום. הם לא אוהבים שמגיעים לשם מטיילים. אתה מגיע מטיילים, אתה הולך מפה, אני מבין למה אומרים להם ללכת. אם יש שם מישהו שהוא יהודי בודהיסט, מה שנקרא ג'ובו, אז הוא רוצה את השקט, הוא רוצה את הויפאסנה, אבל לא רוצה קבוצה כמו שלנו שהתחילו לבוא, ועם הבדיחות, ופה ושם. אבל שם עד היום יש את הכפר הזה, אני לא זוכר אם יש לו שם ספציפי, מדבר הפעם קראו למשהו שליד, אבל, ואתם רואים שהוא שקוע ולא רואים אותו, אבל הוא פעיל, ולכן רואים המבנה ששם הוא קשור לכפר נופש כזה, וזה נגמר. עוד דבר שבתוך המכלול הזה, שבדרך כלל אין מקומות אחרים, זה מין מקדשון קטן. על הגבעה ממול, אתם רואים שם בלבנים, גילו מקדשון קטן למרקוליוס, אל הסוחרים, מרקורי, כן? אל הסוחרים בתקופה הזאת. דרך אגב, המקום הזה החזיק בערך משהו כמו 400-500 שנה. זה הרבה. זה המון. וכי אין פה חקלאות, וזה כל הדברים שראינו, וזה נורא מעניין, כי החקלאות של הערים שהנבטיות, היא התפתחה הרבה יותר מאוחר בתקופה הביזנטית, ופה הייתה כבר משלב ראשון. ובסוף העסק הזה באמת ננטש, חושבים שכנראה בגלל מגפה, כי לא היה כאן איזה מישהו שכבש את המקום, ונשאר ונשמר בצורה בלתי רגילה.
כמו שאתם רואים כאן מאחורינו, יש פה כבר שחזור, חלק מהמקומות רואים את הזכוכית שמעליו שחזרו, ואתם מסובבים בפנים, רואים את הקורות אבן הגדולות, רואים את המקום עצמו, פינה נחמדה בערבה. אז עכשיו, מבחינת מה נשאר לנו? אנחנו נרד בזהירות ונחזור שם על השביל המרכזי, שהוא מאחורי הגבעה שמזרחית לנו. נעלה על השביל, יש לנו בערך 4 וקצת קילומטר עד שאנחנו נפגשים עם נחל אשוש. נחל אשוש יבוא ממולנו, יעשה דרך עם עץ שיטה ענק. עכשיו נעשה את הפסקה האחרונה, ומשם נתחיל לצאת עם נחל אשוש לכיוון צוקים. הערכה שלי, 7-8 קילומטר, קצב כמו שהלכנו עד עכשיו, נצא עד החשיכה. נראה כמו המערב הפרוע. אני כל הזמן מחכה שאיזה אינדיאני יופיע מאחורי העת. נבוא איזה סוס נעלה עליו. כן. נעשה איזה דירה קטנה. שמורת טבע אשוש. מה? שמורת טבע אשוש הגענו. מה רואים? וואלה. אתה רואה שפנים? וואלה? כן. אתם רואים בחלק היותר גבוה יש פס כזה שמוביל למחשוף לבן. תתמקדו, יש מצד שמאל ממערונת שחרה קטנה. תיקחו שאתה... רואה אותו את השפן? הנה יש פה אחת שראתה ורואה שאני לא מרמה. נראה לי הוא בדיוק רץ בבוקר אל הגן. יש שם ממש מין שבילון לבן כזה שעולה לתוך המחשוף הלבן. והוא מנצל את השביל הזה ועולה, שעכשיו הוא נעצר. אבל הם שם, אתם יודעים, תראו בשביל תסתכלו, תחפשו גזוזות ואתם תראו. הנה, הנה, הנה. כן, כן, הנה. ראיתם? הוא עכשיו מתחת למחסום הלבן, הוא בצבע אחור. הנה, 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 הוא רץ ימינה. הנה, כן, אני רואה. איי, חמוד. אני לא איתכם בכלל. הוא הלך על מצוף. סמי תפס פה ציון... פרופיל מקסים של שפן סלע, שנקרא גם שפן סורי, אם לא ידעתם. כן, שפן סורי, שפן סלע סורי, ואנחנו נדבר פה על שלושה דברים. דבר ראשון, על בעצם מה אנחנו רואים מסביב, החיבור לשטח. פה אנחנו עוזבים את שביל ישראל. שביל ישראל ממשיך פה על הדרך, בעצם נכנסנו כאן לתוך נחל רחב מאוד, שמגיע מכיוון מערב דרום מערב, זהו נחל אשוש, שחותך את שמורת אשוש, שמורה אחת השמורות כאלה היותר מבודדות בארץ. אתה הולך כאן, אתה לא רואה עמודי חשמל, חוטי חשמל, כבישים, אתה באמת נמצא אתה ואלוהים ואת עם עצמך, וזה פשוט מההיבט הזה כן הרגשה בראשיתית להסתובב באזור הזה של שמורת נחל אשוש. אל תשאלו אותי מאיפה השם אשוש מגיע. מה זה, מעין? זה עין שין וו שין. אשוש, אשוש זה משהו שקשור לסלע, לאבנים, מתכתב עם המילה אשת, שזה ברזל, אבל הוא נחל שעכשיו מבחינה אקולוגית נחל שמור ויפה במדרים של צבי הנגב, והוא הולך לכיוון מה שנקרא דרום מערב. אנחנו הגענו מצפון, הלכנו על רמה שנקראת רמת עומר, והיא על שם השלוחה הזאת. לפעמים כאילו כשהלכנו, משמאלנו הייתה שלוחה צהובה כזאת יפה. נקראת שלוחת עומר, היה גם נוח ללכת בחלק גדול מהדרך, כי השלוחה הזאת עשויה מחומר חברי יותר רך. אז יותר נעים ללכת עליה ולא על אדמות הסחף עם כל האבנים. והיא נתנה את השם של כל החלק שעשינו ממוע עד לפה, זה נקרא רמת עומר. אז אם רמת עומר, שזה מניפות סחף ליד השלוחה, ירדנו
השטח מתנקז כאן לתוך נחל אשוש, פה בנחל אשוש הוא ממשיך, הוא עושה ברך, ובעצם הוא הולך לאורך השלוחה, הוא מחפש איזה פרצה, או פה, פה הוא מצא פרצה טובה בין הסלעים, סדק, כנראה שהיה פה שבר קדום, הנחל הזה הוא נחל כמו התימנים החותים, הוא הולך לפי המשפט, סדק, סדק תרדוף. מצא כאן סדק, נכנס, הרחיב אותו, חוטים חוטים, ירד לצוקים. לאיפה הוא נשפח? כן, עכשיו הוא בסופו של דבר נשפח לערבה, לנחל הערבה הוא נשפח. נחל הערבה עולה צפונה ומגיע עד לים המלח. ובעצם נחל הערבה, אם אתם זוכרים את הציורים שציירנו כשהיינו קטנים עם ים המלח, הייתה לשון כזאת. הייתה. אז בלשון הזאת, בין הצד הירדני לצד הישראלי, עובר האפיק של נחל ערבה והוא נשפך לים המלח הצפוני. לעומת זאת נחל צין סגרו אותו עם שכל ליד נאות הכיכר ולמעשה הוא נעצר ומחלחל פנימה ויוצר שם בריכות מי תהום גבוהות שכל השנה אפשר לראות שם ציפורים בכניסה לנאות הכיכר. מאוד יפה הסדירו את זה עכשיו לאחרונה בקטע ההוא. בגדול זה הסיפור, נחל ערבה הולך צפונה. מה קורה דרומה? יש לנו שלוחה שהגובה שלה בערך 200 מטר מעל פני הים, נקראת שלוחת נוצה מול מושב פארן, וממנה נחל פארן לוקח לנחל הערבה שמאלה, ואם אנחנו עוברים את שלוחת נוצה, מתחילים הנחלים לזרום לאילת, אבל אין שם באמת נחלים, כי כל הקטע הזה מהאזור של שלוחת נוצה עד לאילת זה מלחות, מלחת עוברונה, זה מים שפשוט מחלחלים באדמה ויוצרים שם מלחות, מלחת באר אורה ומלחות אחרות שמגיעות עד לאילת. אז בגלל, אנחנו עדיין יוצאים בצד הצפוני, כן? מפה אנחנו אמרה שיורדים כאן, בסופו של דבר הגיעו לים המלח. אבל כאן הנחל פורץ, והקירות פה הם מאוד יפים, ובין השאר מייצרים כאן את, את הבליה של הגיר, זה נקרא, מי שמכיר את המושג, תפוני. ותפוני זה מושג של בליה באבן חול. פה זה לא אבן חול, אבל זה מאוד מזכיר את זה. וזה יוצר כל מיני חורים של... שהמים ממיסו בתוך הסלע, וזה קלאסי לשפני סלע שעוד רגע נדבר עליהם. מה קורה בטיול הבא? מפה עד לצוקים, עד לאוטובוס, זה קצת פחות משלושה קילומטר. את הקטע האחרון של חמישה קילומטר עשינו בזמן ממש מהיר, שלדעתי כשעה. ארבעה קילומטר. ארבעה קילומטר כשעה. אז זה קצת פחות משלושה קילומטר, פחות משעה מגיעים לאוטובוס שמחכה לנו בצוקים מצד ימין. זה גם זה קטע יפה, השמש מאחורינו. הקירות ילוו אותנו, דרך רחבה ונוחה ויורדת, אז זה מאוד נעים לצאת. זאת אומרת, נגיע לפני החושך. אנחנו נגיע לפני החושך, בלי שום בעיה, לא נשתמש בפנסים. דרך אגב, על שיטות דיברנו, ותמיד מדברים על זה שיש שיטה סלילנית ושיטה סוכחנית. ששיטה סוכחנית, יש לה בדרך כלל כמה גזעים שיוצאים מהאדמה. יש לך שיטה לזכור את זה? כן, אני אגיד לך מה השיטה שלי. לא שיטה טובה. באמת, שאלה טובה, כן? השיטה לזכור מה זה השיטה הנכונה, כי אומרים, יש לך את השיטה הסוכחנית, שזה כמו סכך, אז זה כאילו הרבה ויוצא זה, לעומת השיטה הסלילנית, שהשיטה הסלילנית זה כמו ספירלה, זה סליל, אז יש לך גזע אחד. אז תזכור, סליל, גזע אחד, סוכחנית. ולסיום שפן הסלע, ותשימו לב לתיאור המאוד חושני, יש לומר, של שפן הסלע שמסתובב לנו פה מעלינו ומסתכל עלינו, ודרך כלל ניזון מעלים בין השאר של השיטה. הפעילות הקשורה ברביעה, מתחילה בחודשי מרס ואפריל, כאשר זכרים בוגרים יושבים על סלעים בולטים ופותחים בשירה של קריאות צווחניות עולות ויורדות. בקיץ מתחילים הזכרים להתקוטט ביניהם. מפגש בין שני זכרים מתחיל בחשיפת שיניים. מתחילה בזה שמתיחת השפתם לאחור. תוך כדי הקבעת הבטן ומתיחת הגוף, בשעת הקטטה מפנים הזכרים גב זה לזה ועודפים זה את זה באחוריהם. תוך כדי הפניית הראש אחורה וניסו לנשוך את היריב בראש של השני או בישבן שלו. במהלך הקטטה משמיעים שני היריבים צווחות גרוניות רמות, כן נביחת צרודה. ככל שמתקרבת עולת ההזדווגות מחריפה והולכת היריבות בין הזכרים, לבסוף נותר זכר דומיננטי אחד במשפחה ובמקביל עדרי זכרים ללא משפחה. מזדווגים ביולי-אוגוסט, בסתיו חוזרים השפנים לפעילות רגילה, הזכרים נהיים סובלניים יותר לקראת החורף, כשהשפנים חייבים להצטופף כדי לשמור על חום גופם, ואז השפן המנהיג רוצה להיות למטה ושכולם יחממו אותו, וזה באמת כך עובד שם. הריון של שפנה כמה? 7.5 חודשים. כמה היא ממליטה? היא מולידה 3 שפנפנים. או שפנפנות. שפנפנות או שפנפנים. ובאמת הגיל שלהם בערך 9 שנים השפנות ממליטות, ושפנים חברותיים מאוד
אם גודלו מלידה על ידי אדם, אם אתם נותנת מיצוי שפן ותחליטו לגדל אותו, לא ארנבת, ארנבות כולם מגדלים. אני מניח שיש פה כמה חבר'ה שגידלו בבית שלהם ארנבות, נכון? אפילו אני גידלתי בבית, לא במשק חקלאי. כן, גם אני. קראנו לינואר, ועד שטרף אותה איזה טן, היא הייתה בסדר גמור, הייתה רגועה. אבל הם חוברותיים מאוד, כך שאני ממליץ לכם לגדל שפנים, והם גם נקיים מאוד השפנים. יש להם בית שימוש קבוע, ורק שם הם עושים את הצרכים שלהם. אז ככה ילוו אותנו השפנים באזור הזה, עד שאנחנו יורדים, מגיעים לצוקים. אז זהו, חבר'ה, אנחנו מגיעים לשעה היותר נעימה של היום, למרות שהיה עדיף להגיע לפה עוד שעה. זה השעה שהערבים אומרים את המשפט, ואתם צריכים לזכור גם אותו. בן שם אל הווה, אחסן משרב אל דאווה, שזה... הווה זה אור. הרוח יפה מתרופה. יפה. הרוח? לנשום את האוויר יותר טוב מלשתות את התרופה. עכשיו אנחנו הולכים לישום את האוויר בשעה מאוד נעימה של היום, עד שנגיע ליואב, אם מגיע למקום ששלחתי אותו. צוקים דרך אגב, אתם יכולים לראות את הבתים שלהם, איזה קילומטר וחצי בירידה מצד ימין על השלוחה, שם התחיל בעצם צופר. צופר, זה היה המחנה הראי שלהם, כגרעין של הנוער העובד והלומד, גרעין ציחור קראו לו, כן, הנוער העובד והלומד הוא זה שהקים פה בהחזיות את המקומות, ובאמת שם היה מושב צופר בתחילת דרכו. כשהם עברו ליישוב קבע, המקום הזה נשאר כמו שהוא, ואז זה די מאוחר, הייתי כבר בשנות ה-90, דרך אגב, כשאתם מסתכלים בספרות, יש איזה חמישה תאריכים שונים שאומרים שצוקים הוקמה. האחרון זה ב-2004. אז עזבו רגע את התאריכים, ראו את הפוטנציאל של המקום, החליטו להקים בצוקים יישוב שמבוסס על תיירות ואומנות. אז יש שם צימרים מהממים, יש שם אומנים, יש שם קולנוענים שגרים שם, עושים סרטים, כל מיני גם... אה, יש שם פסטיבל קולנוע בערבה. יש שם פסטיבל קולנוע בערבה. זה עכשיו משהו השבוע. זה לא סתם, כי יש שם שני קולנוענים מפורסמים, לא זוכר את השם שלהם. כן, טינקרבל. שעברו לגור שם. אז זה באמת צוקים.